שלום, שמי דוקטור נאוה לויט בן נון, ואני מרצה וחוקרת בתחום של מדעי המוח. באופן אישי אני חושבת שלחקור את המוח ולהבין אותו זה הדבר הכי מרתק שיש, ואולי גם הכי חשוב. בעצם המוח שלנו זה הדבר הכי מורכב ביקום, לא סתם אנחנו כל כך מתקשים להבין מה קורה שם. בכל זאת, בשנים האחרונות עולות תובנות לגבי איך שהמוח עובד. בסרטון הזה אני רוצה לספר לכם על אחת מהן. והיא שבעצם המוח שלנו הוא רשת מורכבת שבה השלם גדול מסכום חלקיו. אז הנה המוח שלנו, שוקל כ-2 קילוגרם ממשקל גופנו, אבל צורך יותר מ-20% מהאנרגיה שלנו. ואם חושבים על זה, האיבר הזה שמקיים קשר רציף עם גופנו, אחראי לכל מי ומה שאנחנו. לאישיות ולמזג שלנו, לכישרונות שלנו, לרגשות ולהשתוקקויות שלנו, לאמונות, להחלטות, ואפילו לחוויית העצמי שלנו כישות עצמאית שיכולה לתקשר עם אחרים ולתפקד בצורה נורמטיבית בתוך חברת בני האדם. ואם משהו משתבש במוח הזה, גם לקושי שלנו לתפקד בצורה עצמאית ומיטבית בחברה. אז בואו נצלול רגע לעומק הדברים. נהוג להציג את המוח כאוסף של אזורים שאחראים על תפקודים שונים. למשל, בחלק האחורי של המוח יש את אזורי הראייה, צמודים אליהם אזורי החושים. בחלקים היותר קדמיים אנחנו נמצא את אזורי התנועה. החלקים הכי קדמיים של המוח, האזור הזה שבו אנחנו הכי מפותחים יחסית לכל החיות האחרות, שם יש אזורים שאחראים על בקרה, על קבלת החלטות, על רקימת תוכניות, על שליטה עצמית. עמוק בתוך המוח, אם היינו יכולים להיכנס עמוק עמוק פנימה, בתוך האזורים שנחשבים הכי פרימיטיביים, שם יש את האזורים שבעצם אחראים על היכולת שלנו לחוש רגשות. החלוקה הזאת של אזורי המוח עזרה לחוקרי המוח לעשות סדר בבלגן. אבל היום אנחנו יודעים שהתמונה הרבה יותר מורכבת. בזכות טכנולוגיות חדישות אנחנו מבינים היום שהאזורים במוח מחוברים זה לזה, ושבעצם אף אזור לא עובד לבד. בעצם השיטת עבודה במוח זה השיטה של צוותים ותזמורות של אזורים שתומכים זה בזה, מזינים זה את זה במידע ובעצם פועלים ביחד. למעשה כל אזור במוח שאחראי על איזשהו תפקוד מסוים, יש לו הרבה מאוד יועצים מכל מיני תחומים שמזינים אותו במידע ובעצם מאפשרים לו לתפקד ביעילות. אז בואו נעבור על כמה דוגמאות שממחישות את הרעיון. למשל, אם פעם חשבו שבשביל חשיבה רציונלית כדאי שלא יהיו רגשות בכלל, היום אנחנו מבינים שבשביל חשיבה רציונלית בריאה ותקינה כדאי שיהיה גם מעורבות של תפקודי הרגש. למעשה, אנשים שפגועים בתפקודי הרגש לא יכולים לחשוב בצורה רציונלית. היום, אם תשאלו את חוקרי המוח איזה אזורים הם אזורים שקשורים לחשיבה קוגניטיבית רציונלית ואיזה אזורים שייכים לרגשות, יהיה להם מאוד מאוד קשה לעשות את ההבחנה באופן מוחלט. בכל תהליך של קבלת החלטות מעורבים אזורים רבים. למשל, אזורי תנועה שאחראים שהתנועות שלנו יהיו מדויקות ומתוזמנות היטב, מעורבים גם בקבלת החלטות ובחשיבה, או אזורים שאחראים לחוויות החושיות והגופניות שלנו, עוזרים לנו להיזכר בחוויות קודמות כדי שנוכל לקבל החלטות טובות יותר. דוגמה נוספת היא מערכת שיווי המשקל שלנו. לא רק שהיא אחראית לשמור אותנו יציבים ושאנחנו לא ניפול, אלא היא גם אחראית וחשובה להתפתחות קוגניטיבית ואפילו לבריאות נפשית. אנשים עם בעיות בשיווי משקל יכולים לפתח בעיות חרדה ואפילו להגיע לאשפוז פסיכיאטרי. עוד דוגמה מצוינת זה אזור במוח שלנו שאחראי על ניטור מצב הגוף שלנו. לחץ הדם, קצב הלב, רמות סוכר, מצב הנוזלים וחום הגוף. האזור הזה משתתף בהרבה מאוד צוותים חשובים, למשל בצוות קבלת החלטות, וגם בצוות שאחראי על רגשות של מוסר, חמלה ואמפתיה כלפי אנשים אחרים. דוגמה אחרונה שנזכיר היא השפעת מערכות הרגש על צוותי הקשב והתפיסה. בואו נדמיין רגע פרצוף כועס ופרצוף שמח. מערכות הרגש שלנו יגרמו לצוותי הקשב שלנו להקצות הרבה יותר משאבים לפרצוף הכועס. ולכן אנחנו בדרך כלל נזהה פרצופים כועסים בצורה הרבה יותר מהירה והרבה יותר יעילה. לסיכום, בואו נעצור ונדמיין את המוח. בעצם מדובר במעין תזמורת של אזורים שכל אחד מנגני החשוב ואי אפשר בלעדיו. התפקודים הרגשיים חייבים גם תמיכה של הצוותים הקוגניטיביים, החושיים והגופניים.
הצוותים הקוגניטיביים מקבלים כל הזמן מידע מהצוותים הרגשיים, החושיים והגופניים. בעצם המסר הוא שבמוח השלם גדול מסכום חלקיו. אי אפשר להתייחס לתפקוד מסוים ולהתעלם מהתפקודים האחרים. היי נווה. היי נועה. הקשבתי למה שסיפרת לנו בסרטון הזה, על זה שהמוח בעצם עובד כאוסף של צוותים ולא כאזורים נפרדים. אבל את חושבת שאנחנו מיישמים את התובנה הזאת בחיי היומיום שלנו? אני לא בטוחה. אני חושבת שאנחנו עדיין מחלקים את התפקודים האנושיים לחלוקות ושלא עומדות היום במבחן המוח. אני חושבת שהדוגמה הכי טובה לזה זה מערכת החינוך הפורמלית, ששם תמיד נראה לי שהיא בנויה בצורה שכבר לא כל כך מתאימה למה שאנחנו יודעים על המוח היום. למשל, מי שאחראי על הפדגוגיה, הידע והקוגניציה, שזה המורים, פחות מעורב בתפקודי הרגש שעליהם אחראים היועצים והפסיכולוגים החינוכיים. והמורה למשל לחשבון היא לא כל כך מתעסקת עם מערכות התנועה או מערכות החושים. ושעליהם אחראי המורה לספורט, המורה לספורט. אבל הם לא כל כך מתעסקים עם מערכות החושים שעליהם בעצם אחראים המורים למלאכה והמוזיקה. אז זה נראה כאילו שהמערכת החינוך כמו שהיא בנויה היום לא בהכרח מפעילה את התזמורת המוחית שלנו בצורה שהיא אולי מיטבית להתפתחות אופטימלית. אז את בעצם אומרת שצריך לעבור לאיזשהו דגם של מערכת חינוך שבו בתהליכים של למידה בעצם משתדלים להפעיל המון צוותים והמון תזמורות ככה שתתקבל ההרמוניה המוחית הזאת. אני חושבת שזה מה שהמוח מספר לנו. ואני מזמינה גם אתכם לעצור ולהרהר באילו תחומים בחיים גם אתם אולי מתעלמים לפעמים מההשפעה של חלק מהצוותים החשובים במוח שלכם. תחשבו על זה. להתראות בסרטון הבא.